מן ירד מהשמיים? זה לא הוכחה שמן. זה אחד הטעויות. זה לא הוכחה שמן בא מהשמיים. זה פשיטה. זה רואים. זה המן שבא מהשמיים מוכיח לך שגם הלחם בא מהשמיים. זה לא שזה... זה שרואים שבא מהשמיים, אז מה החידוש? פשיטה, זה בא מהשמיים. מה מברכים על מן? אומרת רמרש, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, המוציא לחם מן השמיים. יופי. ומה מברכים על לחם? המוציא לחם מן הארץ. סליחה, מחילה, חס ושלום, כן, שקר! השם לא מוציא לחם מן הארץ, הוא מוציא חיטה מן הארץ. גם מה שאתה עשית בידיים שלך לחם, זה הקדוש ברוך הוא עשה את זה. זה החידוש. תראה גם את הלחם, שזה מעשה השם. זה לא שלך. זה השם עשה את הלחם. אבל אני לשתי, אני טחנתי, אני שתלתי את החיטה, אני קצרתי, התפללתי לגשם, וואלה בא, יוצאתי כזה, עשיתי בורר, סוחט, טוחן, לבן, לש, כל העבירות עשיתי. עשיתי פה את כל העבודות. אני טחנתי ואני בררתי ואני לשתי ואני כיתפתי את העיסה ושמתי בתנור, וואלה, עשיתי צורות על הלחם פסים למעלה, כמו בסרטים מצוירים. שמתי אותו בפנים, הבאתי את המרדה, הוצאתי לחם רותח, מה אתה אומר לי? מוציא לחם מן הארץ, הרופא הזה רואה. בא עם הפטיש, נותן לך את זה בראש, מן הארץ. אני עשיתי. אתה צריך לזכור שמה שאתה עשית זה לא אתה עשית, זה הוא עשה. אתה לא עושה כלום. אתה לא יכול לעשות, אתה את עצמך לא יכול להזיז. אם הקדוש ברוך הוא לוקח ממך את החיות, עכשיו אתה הופך להיות מומיה. אתה יודע מה זה מומיה? אתה נשאר לא לזוז. אז מה הסיפור? אז תדע לך שכשאני אומר, המוציא לחם מן השמיים, וזה ברור לכולם, זה ללא כל ספק, ואת זה כולם יבחו בכוונה, והמוציא לחם מן הארץ, יבואו הספקנים. לחם מן הארץ. לא, לחם מן הארץ. מהארץ יצא הלחם. גם המעשה שלך, זה נזקף לבורא יתברך. אם אדם יחיה ככה, השמיים הם הגבול, רבותיי, לאן אפשר להגיע.